ונעימים, זכורות לי אותם שנים שלמדתי פה בישיבת הגולן. אחרי זה גלגלתי לישיבת מעלה אדומים, למדתי שם בכל הלכה, משם לישיבה התיכונית, הייתי שם 10 שנים, ובשנתיים האחרונות בישיבת חורה, בישיבה תיכונית, מסתכלים גם שם. איך הגעתי לכל העיסוק בנושאים המורכבים, טעונים? אני אספר לכם סיפור. לפני 10 שנים, 11 שנים, כל הטכנולוגיה לא הייתה מפותחת יותר מדי, הפלאפונים היו בעיקר מכשירים בתחתים כאלה שמוציאים שיחות, מכניסים שיחות, זה לא היה משהו יותר מדי שוכלל. ואני הגעתי, פחות בדברי תורה, יותר נדבר על החיים. אני חושב שזה איזה מקום בבחינת מעט שמחזיק את המרובה. פתחתי ואמרתי שיש מקום, בלב שלי יש מקום חם מאוד לישיבת הגולן, מיטב שנותיי באמת זכיתי לחבוש את ספסלי בית המדרש, ועד היום אני מתגעגע לאותם ריחות, לאותם טעמים, לאותם מנגינה. משתדלים באמת לנהוג מאותם שנים משמעותיות. אני התחלתי להגיד שאני הגעתי אחרי זה לישיבת מעלה אדומים, לישיבה תיכונית, אחרי כמה שנים בישיבת הסדר שם נכנסתי לכיתה, וזה היה פשוט חוויה. אני זוכר אותו דחוף בישיבת הסדר שהוא חטא ט' כבר, הוא הגיע עם קלסרים, אמונה, מחשבת ישראל, גמרא, תנ"ך, עם הרבה הרבה מחשבות טובות, נסות לתקן מעט. ושיעור, תוך שבוע אני מעביר שיעור, כולי בהתלהבות, סוגיות אביי ורבה, וממש מסתובב בכיתה בהתלהבות גדולה מאוד, ואני מזהה שבקצה הכיתה יושב תלמיד שגם הוא בהתלהבות. זה בטח מבני 12 שנים, הפלאפון, כמו שאמרתי, זה הכלי מתחתי בכלל, בלבד. לא היה שם יותר מדי אפליקציות, אינטרנט לא היה קיים ברמת הגוגל בפלאפונים, אלא רק לינקים מיוחדים לתוך המכשיר. שום צ'וקמק, היה שתוכל כפתור, ועד שהוא נכנס, ובקושי רואים מאוד מאוד איתי, ואני מסובב בכיתה, ואני בחוויה, והוא בחוויה, ופלאפון שלא היה ממש מעט פונקציות לאינטרנט, היה שם פוליטיקה, ספורט, כלכלה, ואחת הפונקציות מתוך החמישה, תסלחו לי על ה... ביתו היה דוגמניות לוהטות, והוא נכנס לדוגמניות לוהטות, שם יסלח לי על מה שעיניי ראו, ואני בהוויות הבאי ורבה בהתלהבות, והוא בהתלהבות שלו, וזה לא מתנגש, זה לא מתקרב. ואז אמרתי, וואי וואי, קורה פה משהו, זה לא יכול להיות שהוא פה ואני שם, ואין בינינו איזה נקודת השקה, בכיתה י' ב'. ואז החלנו לצאת למסע לימודי, מסע לימודי ארוך מאוד על כל המקומם של תפקיד האדם והיצרים ומשמעותם והמדיה, ודיברנו על זה 7 שנים, חבר'ה בכיתות י"ב, שמנו דברים על השולחן. אני אומר דיברנו כי זה לא אני הרציתי להם, אלא למדנו ביחד. גם לי הדברים האלה היו דברים שהם מאוד מאוד חדשים. ואחרי 7 שנים לשבתון, יצאתי לשבתון, ואז כתבתי, העליתי על הכתב חלק מהדברים שלמדנו אותם ביחד, ספר שקוראים לו יצר הלב והאדם. אני מניח אולי שחלקכם שמעתם עליו. אני לא סופר, אין לי כישרון כתיבה מרהיב, יש לי אח תאום כזה שבאמת יודע לכתוב יפה, אני בסדר, אבל כתבתי כי הרגשתי
באמת לא נעשה מספיק שיח סביב זה. למה כל ההקדמה ארוכה? כי בשנתיים האחרונות יוצא לי להסתובב בכל מיני מקומות ולדבר על שני נושאים. נושא אחד זה הנושא של גיל ההתבגרות, נושא שני זה נושא של המדיה. מה שנעשה בשעה הקרובה, אנחנו נראה מצגת, תרגישו בנוח תוך כדי זה לשאול, להעיר, לברר. חלק מהמצגת יהיה ניתוח המצב בשטח, וחלק מהמצגת גם יהיה ניסיון לפתור דברים שהם חינוכים תכלס אלינו. טוב, יצאנו לדרך. שבת הגולה. סחטן על המדיה המתחדשת, קצת ישן. טוב, בכל זאת שלא יהיה פה ביטול תורה המוני, היחס לקדמה, אנחנו אוהבים את הקדמה. אנחנו מאמינים שהקדוש ברוך הוא מופיע דרך העולם, דרך החיים. אחת הפסקאות היותר חשובות שהרב קוק כותב בפנקס רשימות מלונדון, נראה לכם עוד איזה אפקט. יפה, לא? תקודה אדומה. אם על רומי אמר רבי יהודה כמה נעים מעשה של אומה זו, כל וכל מה שיש להתבונן בכל תיקוני עולם שאומות העולם עושים ולקלוט את הטוב שבהם. ועם זה, צריכים להימזג עם מידותיו של רבי שמעון שביזה את התוכן המוסרי המקולקל הפועל בתור כוח מושך על ידי שכלוליהם. אז הרב קוק במיטבו כמובן לוקח מחלוקת שהיא מחלוקת מהותית וממזג אותה. הוא אומר, הקדמה זה דבר שהוא טוב, אבל צריך להיזהר שלא להימשך אחרי הקלקולים המוסריים שהרבה פעמים נמשכים ביחס עם הקדמה, ולכן יש הרבה דברים טובים ביחס לקדמה, לא נדבר על זה היום. א', כי כולכם מכירים את הדברים הטובים, וב', אנחנו צריכים להישמר בייחוד מפני הדברים הפחות טובים, אבל אי אפשר בלי כלום, לכן כן נפתח באיזה סרטון קצר של שתי דקות שכן מראה כמה דברים שהם יכולים להיקרא כדברים שהם טובים. נראה לכם איזה סרטון קצר, ואחרי זה ניכנס לדברים היותר... יש הרבה דברים טובים, לא נתמקד בהם, בסדר? אפשר להתמקד בהם בעריכות. חשוב לי עוד להגיד משפט למה שניכנס למצגת עצמה, להגיד שכל המורכבות של המדיה זה לא רק בעולמנו הבית מדרשי, זה לא רק בישראל, זה משהו כלל עולמי. יש פרויקט שקוראים לו Disconnect to be Connect, תתנתק כדי להיות בקשר. זה פרויקט שהוא כלל עולמי ביפן, בסין, באמריקה, בצרפת, בשוויץ וגם בארץ. זה סרטון של 3 דקות שאני אראה לכם אותו עכשיו, שזה מראה על זה שעצם החיבור למכשיר הרבה פעמים
גורם לנו לא להיות מחוברים לעולם, לחיים. זה נכון למי שלא נמצא בבית מדרש, זה נכון שבעתיים למי שבית מדרש, נדבר על זה בהמשך. אבל לא יודע, יוצא לכם לראות, בטח מעט, כי אתם רוב הזמן לומדים תורה, אבל מי שיוצא לו, מסתובב מבחוץ, אז אתה יכול לראות שאין מקום כמעט שזה לא מגיע. אתה לא יודע, אני הולך לגן להביא את הילד הקטן שלי, ואני רואה שהגננת נמצאת עם הסמארטפון, ואתה מגיע לגן משחקים, אתה רואה שהרבה פעמים אתה... כל מקום, אתה בתור לרופא, והרבה פעמים זה גרם לנו, עוד לפני שאלת התוכן, שנדבר גם על זה, מה יש בתוכו, ועל כל מיני דברים אחרים, זה גורם לנו הרבה פעמים קלקולים, ופה השאלה היא, איפה האחריות שלנו, אם אנחנו מובלים או אנחנו באמת מובילים. נראה סרטון קצר אחרון, ובזה אנחנו באמת יוצאים לדרך. יש לנו הרבה מה להספיק, זה בערך כשעה, משהו כזה. זה פרויקט שעשו כמה תקרא עולמי, זה עשו על היהודים, אבל זה אותו דבר בכל מקום. סרטון מאוד חשובים. ברגע הזה שאנחנו יושבים פה עכשיו, יושבים בערך 15 אנשים גאונים באחד המקומות באמריקה, ומשלמים להם הרבה כסף כדי לגרום לנו עכשיו להיכנס תוך כדי השיחה, להיכנס לפלאפון, לסמארטפון. הם עיצבו את זה בגודל מסוים שהבוין שלי יכולה להגיע לכל מקום במכשיר, ובאמת הם מצליחים. זאת אומרת, אנחנו מדברים על מדינת ישראל היום, המקום ראשון בעולם, מחקר שיצא לפני שבועיים, מקום ראשון בעולם. עם ישראל, כל מה שהוא עושה, הוא עושה בעוצמה. או כוכבי השמיים או עפר הארץ. אז גם בזה אנחנו, פייסבוק בארץ, יש ממוצע של פי 2 חברים מה שקורה בעולם, לכל מדינת ישראל. אנחנו מקום ראשון בעולם, בכניסה לפייסבוק, לאינטרנט וליוטיוב בכלל, ומקום שני בעולם, במספר המכשירי סמארטפון פר נפש. זה קפץ ב-23% בשנה האחרונה, שנה הבאה נהיה מקום ראשון בעולם, נכבוש גם את הפסגה הזאת. זאת אומרת, קורה פה משהו שהוא מדהים, הרבה פעמים אנחנו לא מספיקים לתת את הדעת על זה. אני חושב שבטח מתוך בית מדרש יש לנו מקום מאוד משמעותי לעשות את זה. לכן אני אומר, תוך כדי זה אני אשמח מאוד אם יהיה שאלות, כי אני אדבר מהר, אני רוצה להספיק כמה שיותר. בסדר, נתחיל, מה נעשה? נכיר את המצב בשטח בזריזות, נדבר על ההשפעות השליליות, כמו שאמרתי שבה דברים שהם טובים וחיובים. נדבר על מענה חינוכי, כי המטרה זה לא רק לראות מה קורה בשטח, ונסכם. עולם המחקר מדבר היום על 4 פעימות תקשורתיות, טכנולוגיות, בסדר? אני חושב שיש כבר פעימה חמישית, שעוד לא הגדירו אותה בתור פעימה, אבל עוד מעט יגדירו אותה. טלוויזיה, המצאה מאוד חשובה,
הומצאה לפני כמה עשרות שנים. המטרה שלה הייתה להעביר סיטואציה שקורית פה למקום רחוק. הדבר הראשון שהעביר אותו זה היה ברוסיה, קונצרט. מאז באמת זה השתכלל מאוד. מחשב, המצאת המחשב, מכירים אותה. האינטרנט, משהו כמו 40 שנה המצאה, בהתחלה זה רק בצבא האמריקאי, 20 שנה זה במחוזותינו בצורה חזקה. המצאת הפייסבוק, מדגישים אותה באקדמיה כפעימה בפני עצמה. כמו המצאת המחשב באינטרנט, ככה הפייסבוק, צורך העניין, מרק צוקרברגר, בסדר, יהודי כמובן, עוד שנייה. לפני שנתיים, מגזין הטיים, הבן אדם מספר אחד בעולם שהוא משפיע. מספר שתיים זה היה ברק אובמה, שנכיר את ההשפעה. ועד כאן ארבע הפעימות. הפעימה החמישית זה הסמארטפון, ולמה? וזה דבר שנדבר עליו בעריכות, ולמה? לכאורה לא קרה כלום, לא המצאנו בסמארטפון כלום, לא טלוויזיה, לא מחשב, לא פייסבוק, אלא מה? הסמארטפון בעצם לוקח את כל המדיה ומנגישה אותה אצלי בכיס. אם אני לפני שנתיים נמצא מול הורים ואומר להם, כלים חינוכיים, תמקמו את המחשב במקום מרכזי, תשימו תוכנת צינון, תגבילו זמן גלישה, וכו', אני יכול לראות לכם את הדף שחילקתי לפני שנתיים, היום 80% מהדברים, זה לא שהם לא רלוונטיים, רלוונטיים, אבל הם לא מספיקים. לפני חודשיים ניגש אליי בחור, כולו ממש קרוע, בוכה. זה לא קורה כל יום שאתה רואה מישהו בוכה, באמת בדמעות, כל הזמן נופל, כל הזמן נכשל. אמרתי לו, אתם משפחה רצינית, תורנית, יש לכם תוכנת צינון, מה אתה גם עוקף אותה? הוא אומר לי, מי מדבר על המחשב בבית בכלל? מי מדבר על זה בכלל? זה בכלל לא הנושא, מדבר איתך על הסמארטפון. היום בחור בכיתה ט', אם הוא לא קיבל זה בבר מצווה ולא קיבל זה למתנה כי ההורים שלו יש להם מודעים, אז בכיתה י' עדיין אין לו סמארטפון. כיתה י' אומר לאבא שלו, תשמע אבא, אתה לא רוצה, אני קונה לבד. הוא עובד בחופש הגדול שבועיים במלצרות, 700 שקל יש מכשיר שהוא מעולה, סמארטפון, לא גלקסי, אבל סמארטפון שהוא בסדר גמור, 700 שקל. הוא צריך עוד 60 שקל לחודש לשלם שיהיה לו גלישה כל הזמן, מכל מקום בכל זמן, עוד 700 שקל שנתי, סגר את הסיפור. 1,400 שקל, הבן אדם יש לו סמארטפון, כיתה י' א', זהו, סגרנו. ולכן, אני אומר, קרה פה מהפך מדהים, ולכן חוץ מהנוכחות הורית, שזה חייב להיות כמובן, צריך גם להעביר את האחריות אליו, אם הוא בכיתה י', וזה לא נגמר בכיתה י' ב', כמובן שגם בתוך המחידות קדם צבאיות, ישיבות הסדר, בצבא בוודאי, הנושא הזה הוא נושא שהוא מאוד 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 משמעותי. לכן אני אומר, הסמארטפון זה דבר שהוא שינה את פני החברה ובטח את פני העולם החינוך. שאלות עד כאן. יפה. כן. בכל. אתה מגדיר לה את הפייסבוק בתוך האינטרנט, לא? לא. פעימה בפני עצמה. כי זה שינה את הרגלי הגלישה. היום נער ממוצע יכול לגלוש לך בחופש. איזה חופש? חופש יותר, אבל בשוטף, 5.5 שעות ביום, זה אני רוצה לדבר, מתוך זה 4.5 שעות הוא בפייסבוק. מה הוא עושה שם? שאלה טובה. בסדר, אבל הפייסבוק מבחינתו זה הפך להיות זירה. תבין, אם פעם אני יש לי חיים, בדיוק נכנס למחשב, אז שם אצל הרבה בני נוער, אתם יכול להיות שכבר, בדור אחד שאתם כבר זקנים לצורך העניין, בסדר? אבל שם הוא נמצא, הזירה שלו, החיים שלו זה הפייסבוק, ויש קצת חיים מחוץ לפייסבוק. אספר לך סיפור. שתבינו לצורך העניין כמה הדבר הזה הוא חזק שם. לפני 4 שנים, 3.5, טיול שנתי, נראה לכם אחרי זה תמונה, בחור גדול ממדים שלא אוהב לטייל, אחרי 3 ימים בשטח, פתאום אנחנו הולכים בדרך, יש איזה ער ענק, מתחיל לטפס כמו משוגע. המדריך אומר לו, תשמע, זה לא בדרך, זה לא בכיוון. הוא כל הזמן כיתר, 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 והוא רץ, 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 וצועקים לו, תחזור, תחזור, הוא רץ, מגיע למעלה, קופץ, כמו איזה משוגע, והוא באמת אחד שהיה לו הרבה אנרגיה, שהוא היה צריך להשקיע לצורן, קופץ ככה, קופץ, קופץ, כמו איזה משוגע, טוב, יורד למטה, היינו בטוחים שהוא רצה לצלם אותנו משיא גובה, יורד למטה, אמרנו, מה הקטע, מה הסיפור שלך, מה עשית שם? ואז אומר לנו, הולך לחפש את תמונה, אמרנו, אנחנו אמריקאי, אומר, The farm. אני לא כאילו, מה אתה רוצה? The farm. מה farm? הוא אומר, החווה. מה חווה? קיצור, אם תסתכל, יש אפליקציה בפייסבוק של חווה. עכשיו, חווה זה אומר שככל שנכנסים אליך יותר אנשים, אתה מקבל יותר אנרגיה. אז אתה מגדל פרחים וצמחים, אחרי זה בונה בתים. כאילו, the farm. הוא אומר,
לא נכנסתי לפעם יומיים. עכשיו הוא באמצע טיול, הוא היה למעלה, סיגו והוא אומר, אולי יש שם קליטה. אתם מבינים איזה גאונות? גאונות, הם גורמים לו להיכנס כל הזמן. עכשיו הם נמצאים שם, זה המרחב שלהם. הוא כתב איזה משפט, אז כמה לייקים הוא קיבל, ומה הסטטוס שלו, וזה, יש שם אנרגיה שהיא מטורפת, שהחיים עצמם הם הפחות אטרקטיביים. צריך לדעת את זה ברמה המעשית, פייסבוק זה פעימה מטורפת, אתה מדבר על זה בהמשך אולי במעט. אגב, הגאונים האלה לא חושבים רק על פייסבוק, גם עלינו. בסדר, איך לעצב, לאן להיכנס, איזה תמונה תקפוץ, כמה זמן אני יכול להיות שם, בלי להרגיש שבזבז את הזמן. זה דבר, זה נקודה מאוד עמוקה. נמצא מישהו בחופש הגדול. בסדר, לפני 5 שנים אתה פוגש מיניסט שחזר לך אחרי חופש של י' א', אמרת לו, מה עשית? כלום, איזה דפוק אני, סתם מזבזתי, ישנתי חצי חופש. אתה שומע היום בן אדם שחוזר עם חופש גדול, הוא אומר, וואלה, נמצאתי את הזמן, מה עשית? הייתי מול המחשב. עכשיו, הוא יכול מול המחשב 10 שעות ביום, והאשליה שהוא מרגיש בתוכו שמשהו, עשה משהו. אבל מה הוא עושה? הוא לא עשה כלום. ההפך, הוא היה בתוך עולם וירטואלי, דמיוני, מה הוא ראה? עכשיו יסלח לו, אבל בחוויה שלו הוא עשה משהו. אם הוא ישן, הוא מתבטל, הוא מרגיש גם לא עשיתי כלום. לכן יש פה אנשים, אני אומר לכם, גאונים, גאוני גאונים שיושבים לה הרבה כסף, כדי שאנחנו בעצם נהיה מכורים למכשיר הנכבד הזה. זה לגבי 5 הפעימות. נתונים, בסדר? אפליקציות, בוא נגיד, יש דבר דרמטי קרה בבריטניה בשנת 2011, סוף 2011, רוב הגלישה הייתה מהסמארטפונים, ולא מהמחשבים הניידים או הנייחים. מה שקורה באנגליה יקרה תוך 3 שנים בכל העולם. רוב הגלישות התבצעו במכשירים שלנו, שבכיס שלנו. מה שאומר שהאנרגיה עברה מהבית למרחב הציבורי. היום אתה מגיע לתחנה המרכזית, אתה מגיע לשדה תעופה, אוטובוסים, וי-פיי, כל מקום אתה יכול לגלוש, גלישה אינטרנטית. מדברים על זה שעוד כמה שנים בעצם כל המרחבים הציבוריים הכלליים, רחובות, יהיו מרושתים ברשת אינטרנטית. זאת אומרת שאנחנו נהיה בקלות רבה, נוכל להיכנס לאן שאנחנו רוצים. מדינת ישראל לצורך העניין 427% של גידול עד 2011. טוב, נתקדם. נקודה חשובה מאוד לכל מי שמעניין אותו יחסי ילדים הורים, שימו לב למה שקורה פה. התכלת זה מה שהילד עושה. הסגול זה מה שההורה חושב שהילד עושה. אבל הוא לא עושה את זה באמת. עכשיו, זה גרף מרתק. גם ברמה של תקשורת בין ילדים להורים. הם לא מדברים, אין שיח, הם לא משתפים, אבל יותר מזה, יש פה פשוט דו שיח של חרשים. בגלל ש10, בוא נגיד, 70% נחשפו לדברים שהם לא מתאימים, פורנוגרפי ברשת, אבל רק 10% מההורים חושבים שזה מה שקרה. מתוך 10% הללו, כמה הורים אינטליגנטים מדברו עם הילדים שלהם? 5%. אז מה קורה פה? אז הוא אומר שאין פה מענה, יש פה פער שהוא עצום. רוצה להיפגש 40 הורים, אומרים לי, מה אתה רוצה? אנחנו לא מבינים בזה. העולם הזה זר לנו, הם הרבה יותר מבינים בזה מאיתנו. בעצם הם יוצאים החוצה מהזירה החינוכית, שזה זה השלכות פשוט חמורות. עוד סיפור, לפני 4 שנים בערך, ניגש אליי בחור, גם כן, כואב. יצא לי מישהו מפה לראות את הסרט קשר חופשי, הצבעה, תורידו עדיין, בסדר? לא משנה. קיצור, ניגש אליי בחור, זה סרט חינוכי, סרט טוב, כן, מותר, שיבת תורת החיים, הפיקה אותו, סרט שרץ עכשיו בארץ. קיצור, ניגש אליי באמת עם דמעות, אומר לי, תשמע, היום אספת הורים, ההורים שלי מגיעים, לדבר איתם. כשיוציאו את האינטרנט לבית, זה קשה לי, כל פעם אני נופל, לדבר איתם. רק אני אומר לך, אתה לא אומר להם שאני ניגשתי אליך, בגלל שמה הם יחשבו עליי, הרבה מאוד מהילדים מפחדים לדבר עם ההורים שלהם, מה יחשבו עליי, אני לא צדיק, אני כן צדיק. טוב, באותו יום אספת הורים, אבא לא הגיע, אמא הגיעה, והיום באספת הורים, אתם יודעים, יש גיליון ציונים, לא רק במחצית, אלא אני שם לגיליון ציונים פה, והאמא יושבת פה, והיא מתחיל לדבר, והיא בתנועה כזאת. כמה קיבל בפיזיקה, כמה באנגלית, כמה מתמטיקה, אמרתי לה, עזבי, עזבי, עכשיו ציונים, בוא נדבר שנייה לבן שלך. עכשיו, אסור לי להגיד לה שהוא ניגש אליי, אני צריך לדבר באופן כללי. אז אני אומר לה, תשמעי, גברת, עם ישראל חוזר לארצו, כוחות החיים מתעוררים, כחלק מכוחות החיים, שזה מראה על סימנים של גאולה, אנחנו מגיעים פה לעוצמות, חיים תוססים,
מסתכלת עליי, כאילו מה אני רוצה ממנה? מה זה פה שיעור ב... אני יורד טיפה, אני אומר לבני נוער, ספציפית, יש אתגרים משמעותיים, אני מניח שגם לבן, ואז היא מפסיקה אותי, מסתכלת עליי בעיניים רוקות אש, ממש. אומרת לי, אתה חושב את הבן שלי? 5 שנים, עכשיו לפני 4 שעות בחיים תמעות, 4 שנים לא פגעו בי ככה. לפני 4 שנים, בן דוד של בעלי, היה איזה סיפור, אחרי הספר שמידי זו שפת הורים, כאילו, אין לי זמן סיפורים. אומרת לי, אתה חושב את הבן שלי? אמרת לי, שני דברים אוהב לעשות. ואני מרשה לו, דבר אחד מאוד אוהב ספורט, אז שעה בשבוע אני מרשה לראות ספורט. ודבר שני, היסטוריה. הבן שלי הולך להיות היסטוריון, הוא חובב היסטוריה, זה מרתק אותו, מאמרים בהיסטוריה. רציתי להגיד לה, תסתכלי בכפתור שמאל למעלה שקוראים לו היסטוריה, תלחצי על הכפתור הזה, תראי את ההיסטוריה, היסטוריה אחרת, הרבה יותר מרתקת, ואסור לי להגיד לה את זה. אני אומר לכם, נמצאים כמה שנים אחרי, מאדם לומד בישיבת הסדר חשובה, וכל פעם שהוא חוזר הביתה, הלב שלו נקרע, וקשה לו, והוא עוד לא אמר לאמא שלו, ואני אולי טעיתי, אני צריך להגיד, אני לא צריך להגיד לה, רציתי להיות נאמן אליו. ההורים הרבה פעמים מחוץ לתמונה, וזה מתסכל כל כך. עוד דבר שמחזיר את האחריות החינוכית אלינו, זה נכון לילד בכיתה י', בטח למי שכבר בגיל 19, 20, 21, 22, מתקדמים. טוב, כמו שאמרנו, יש הרבה דברים טובים באינטרנט, אבל יש סכנות שצריך להיזהר מהם. נתחיל למנות אותם. טוב, יש פה איזה קטע קצר מהסרט, אני אעביר אותו, כי אנחנו קצת קצרים בזמן. אבל צריכים לדעת גם שאמרנו, אצל רוב המבוגרים זה כלי עבודה, אצל בני הנוער זה כלי, אני יכול להגיד לכם, ידע 98% מהזמן שהם נמצאים שם, זה לא לצורכי למידה. אנחנו נכנסים לאתר של ישיבת בית אל, לא לאתר של הר עציון, גם לא לישיבת הגולן. לא אכפת להם שיעורים כל כך בהלכות מוקצה של הרב פלוני. זה לא מה שהם מחפשים שם, וגם לא אתרים מידע, אלא דברים שהם אחרים. טוב, רשתות חברתיות, נתון מרתק. תסתכלו, גיל 12 עד 14 נמצאים 90% הרבה מאוד בתוכו, גיל 65 פלוס 20%. זה פשוט פלא וזה, לא יודע, יש כאלה שגידו מחמיר, יש כאלה מתפתח, אם תלוי זה משהו שיפוטי, אבל זה הגרף, זה גרף מרתק. אם אתם רוצים לדבר על פער בין הורים לילדים, זה הזמן. עכשיו, אתם מבינים שזה זירה שהיא לבני נוער בלבד? טוב. אגב, אינטרנט רימון בהתחלה לא נגע בפייסבוק. היא אמרה, פייסבוק זה רשת חברתית. מדברים, זה נחמר, שפים חוויות, עד שירד לה הסימון, פעם הוא הסימון, התובנה, ש-70% מהפונוגרפיה עוברת דרך הפייסבוק. היום כבר, כן, היום כבר שם עמוק מאוד בתוכו, יש להם אפליקציה שקוראים לה סייפבוק. פייסבוק, סייפבוק, יש נימנות של אינטרנט רימון, זה מה שיש להם. אבל הם הגיעו למה זה כנראה שהם צריכים להיכנס לשם, עוד פעם, סיכום, הרבה זמן, לא למטרת למידה, ההשלכות מאוד לא פשוטות, חיפוש גבולות, הנעת הרגע. סרטון קצר, ברשותכם. אני מראה אותו בייחוד לכל מי שיוצא עוד שנייה לבין הזמנים. זה לא עליכם, דובר פה על סיפור, על ילד, על נער, אבל כל הרצאה שאני מגיע אליה, אני מראה את זה, כי אולי זה יעזור לאח קטן של מישהו, ואז כל השעה וחצי אנחנו משקיעים בה הייתה שווה. סרטון קצר, סיפורו של תום, קרה באנגליה. אני יכול לספר לכם אם יהיה זמן, 10 מקרים שקרו בשנה האחרונה, לא באנגליה, אלא במדינת ישראל. יש רנסנס, פריחה, לכל מיני אנשים רעים, שפעם היו צריכים להתאמץ, ללכת לגן משחקים, ולמצוא סוכריות, ולפתות ילדים, לפתות ילדות. אנחנו נמצאים במקום שהוא נוראי. העקיפה במדינת ישראל, ובכלל בעולם, לא מצליחה לגל. לא מזמן תפסו איזה סמנכ"ל של חברת הייטק, שפגע ביותר מ-1,000 ילדים. והמשטרה אמרה, מספיק שתביאו לנו 20 מקרים של ילדים ודאיים, והוא יושב כל החיים שלו בכלא, לא צריכים להגיע בכלל לנושא של 1,000 ילדים, הם התייאשו באמצע. הוא הגיע דברים באמת שקשה להעלות על דל שפתנו שהם קורים, אני אומר, זה קורה בצורה כואבת. לכן אני אומר, אני אראה לכם סרטון קצר, אתן לכם כמה עצות לראות איך אתם מזהים אם יש מישהו שיכול להיות שהוא לא נמצא במקום מספיק בטוח, בסדר? קוראים לזה סיפורו של תום. אני אומר, כמו תום הזה יש גם הרבה יהודה ומשה וחיים ודוד, אותו רק תום, יצאו. I can't wait to meet Jack. We've become good mates in the evening. The plane is still looking. Jack was really
was a cheap stuff. We had loyalty columns. He sent me a picture of him playing for the local football team. He said maybe I could join them. I was dead keen. He wanted to see how good I was. So I sent him a clip of me knocking about with a bowl. He was impressed. He told me to go to his place. Finally, we were going to meet. Well, almost. Hey, it's Jeff there. It's just near town, we're back in a bit. Well, what are you coming away from? Colin. I shouldn't tell anyone. Not my mum, and dad, not anyone. Then I remembered. I remember the website from school. נצא את זה באמצע, קצר בזמן, אבל שני דברים חשובים מאוד. קורים מקרים כאלה בלי סוף, רק סיפור שקרה לא מזמן באחד מהמקומות שקרובים לירושלים, אחד היישובים, אותו סיפור, הוא הילד בן 9, נפגש עם מישהו, אמר לו בוא ניפגש, אמר לו מתי, יש לי שבוע בוקר, יש לי בית ספר, תעשה כאילו דרך לבית ספר, תחזור הביתה, חזר הביתה, ב-10 הבוקר דפיקות בדלת, על פי הקלסטרון שמצא למשטרה, הוא רואה גבר בן 40, מזל, הוא לא פתח את זה, הוא לא פתח את הדלת, נכנס לשירותים, נעל את עצמו, בכה, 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 כל הצרכים, כל הצרכים שלו הוא עושה במכנסיים, אמא שלו הולכה אחרי 5 שעות, ראתה את כולו ממש בחרדה, סיפור שנגמר טוב, שני טיפולים אצל פסיכולוג, באמת יחסית בסדר, קרו את כמה מקרים שהם פחות, סוף פחות טוב, לכן אני יחסוך את זה מכם. כמה דברים חשובים מאוד, אם נמצאים בבית, אתם רואים שהילד הקטן, קטן זה יכול להיות מגיל 7 עד גיל 15-14, פתאום הוא מסתודד בחדר, פתאום נכנסים לחדר, הוא מקטין את החלון, פתאום התנהגות מוזרה, יותר מופנם, תהיו קשובים, הרבה פעמים בתור אחים גדולים הם יהיו יותר פנויים אליכם מאשר אל ההורים או אל כל מיני אנשים אחרים, בטח לא למורים. זה נקודה שהיא משמעותית, עלה פה בסרטון משהו מאוד מאוד חשוב, המילה סוד. אם אומרים לילד סוד, אז זה ממש מלחיץ אותו והוא לא רוצה לשתף את זה. ילדים טיפה יותר גדולים, לא אומרים להם סוד, מה שקרה בינינו זה סוד, אומרים להם, אם אתה עכשיו תגלה את זה, אנחנו נזיק לך, נהרוג את אמא שלך, מאיימים עליו, ואז הוא לא רוצה לגלות לנו מפחד שיקרה לו משהו ויקרה להם משהו. פה אני אומר, צריך הרבה מאוד רגישות, תשומת לב, כי העסק הזה מאוד מאוד פרוץ, והרבה פעמים אנחנו מגלים רק אחרי שקרו הרבה דברים. הסיפור הזה של תום, סיפור אמיתי, מבוסס על סיפור אמיתי, היה שם יותר מ-1,000 פגיעות. יותר מ-1,000 פגיעות, אותו בן אדם, ואחרי שחקרו את זה, אז שאלו, למה לא עמד? מה לא יכול לפתח את זה? מסתבר שהם פחדו רוב הילדים מאותה נקודה, זה הסוד. אסור לי לספר. הוא, תום הזה, פתח את זה עם אבא שלו, הוא סיפר את זה לאבא שלו, ואז באמת גילו את זה, אבל פשוט כל כך הרבה מקרים שהם הולכים לאיבוד על כלום, זו נקודה שהיא מאוד מאוד חשובה. היא לא קשורה אליכם באופן ישירות, באופן ישיר, אבל בהחלט יש לה מקום. בואו נתקדם. מה קורה היום? ילדים מחפשים דברים מאוד מאוד לא צנועים, הרבה פעמים גם לא בכוונה, זה לא שהם רוצים להיכנס לשם, תוך תמימות, בסדר? פתאום קופצים תמונות מאוד מאוד לא צנועות. החקיקה בארץ היא במצב מאוד מאוד לא מתקדם, זאת אומרת היום כל כך הרבה דברים, כל מיני הצעות חוק, קצת קשור לכמה אנשים שעכשיו מפתחים הצעת חוק מול בית המחוקקים, מאוד קשה להם, פוליטיקאים לא מסכים לקחת איזה אחריות, יש להם לחצים מגופים שכל כך הרבה כסף משקיעים בכל הנושאים האלה, והדבר הזה הוא מאוד מאוד מסובך. מחקר קשה, לפני 4 חודשים, 81% מבני הנוער הדתי-לאומי, בישיבות יכולות ובאולפנות. אגב, לפני 5 שנים דיברו על 42%. ב5 שנים קפצנו פי 2, מכירותי את השטח, זה לא דבר שהוא מוגזם בכלל, בעליל. מה קרה ב5 שנים האחרונות? שני דברים, מה קרה ב5 שנים האחרונות? סמארטפון אחד ופייסבוק 2. הדברים האלה הכפילו פי 2. כשאני מגיע להרצאות מוסדות, מדבר עם הורים, אומר לי המנהל, טוב, מה, באמת מזעזע.
אבל אנחנו ב-19%, בסדר? אני קודם כל נפגש עם ה-19%, אבל מה לעשות? סטטיסטיקה היא לא משקרת. הדברים האלה הם כואבים מאוד. אגב, היה מחקר מה קורה אצל הבנות, והנתונים היו מאוד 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 לא פשוטים. הם הפתיעו את החוקרים הרבה יותר ממה שהפתיעו הבנים. נקודה הזאת היא משמעותית מאוד. יוצא לי להיות בקשר עם כמה בני נוער, גם בגילי תיכון וגם בגילים של הסדר והלאה. והעסק הזה מסובך לגמרי, מסובך לגמרי, מה זה עושה אחרי זה לעצמך, מה זה עושה לזוגיות, מה זה עושה למשפחה. דברים האלה מאוד מאוד בעייתיים, ולכן אני אומר, יפה שעה אחת קודם, מי שלא נכנס לתוך הבלבלות האלה, שלא ייכנס, כי אחרי זה מי שבתוכו מאוד מאוד קשה לו לצאת. מי שבתוך העסק, שינסה מאוד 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 להפסיק, לפחות בהדרגה. מי שלא מצליח להפסיק, אז שיעשה עם זה משהו. בסדר, יש לו טיפול, יש שם אנשי מקצוע שמטפלים בזה, אני לא רוצה להפחיד, אני רוצה להזהיר. זה הופך להיות מכה, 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 שלא נגמרת בגיל 18, צריכים להיות מודעים אליה. אני מדבר על ההשלכות הרוחניות, כן, לך תלמד תורה, תנסק בעבודת השם, תנסה לפתח עולם רוחני עדין, כוח המדמה, שאתה כולך שטוף בכל מיני דברים שהם בוטים. בזמנו, לפני לא מעט שנים, היה פה... ראש הכל היה פה הרב יהושע ויצמן, הוא ראש ישיבת מעלות, והיה לו שיעור פעם בשבוע בספר אורות, והוא אמר, טוב זה היה בזמנו, כן? לא היה אינטרנט, הוא אמר כל מי שרואה טלוויזיה הולך לעשות השיעור הזה. לא עונש, לא מעניש אותו, אבל פשוט אני עובד עכשיו על כוח המדמה, אני עובד על דברים שמופשטים, אם הוא רואה טלוויזיה בצורה שהיא סדירה, הוא פשוט לא יהיה באנרגיה הרוחנית הנכונה. מעניין מה הוא אומר היום על כל מי ש... משוטט לו במקומות מסוימים, זה נקודה שהיא מאוד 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 חשובה. לכן אני אומר, פתרון הכי טוב, להתרחק מזה, זה מזיק מאוד, זה מזיק לנפש, זה מזיק לרמה רוחנית, זה קורה דברים שהם דמיונות, לא מזמן, לא מזמן. בא אליי בחור בין 24, 5, קיצור, רוצה להתחתן, נפגש עם איזה מישהי, אומר אחורה טובה, מקסימה, אני טובת... הכל, כל הפרמטרים שאני רוצה נמצאים. אמרתי לו, אז מה מעכב? הוא אומר, לא יודע, אני לא יודע, לא נמשך אליה. אמרתי לו, למה זה לא נמשך אליה? הוא אומר, לא יודע, התרגלתי לסטנדרטים שמימיים. אמרתי לו, איפה התרגלת לסטנדרטים האלה? הוא אומר לי, מה היית יודע מה ראיתי? אבל אני מסכן. הוא אומר, אני רוצה לנות לבית שלי, אני לא מסוגל. פשוט לא מסוגל, אני רוצה למשך אליה, אבל אני לא יכול למשך אליה, כי הבן אדם נמצא במקום מאוד, הוא מבין בשכל כמה זה טוב, החיבור איתה, אבל הוא כרגע נמצא במקום שזה תוקע אותו לגמרי. סטנדרטים שפשוט הזויים, יש שם דברים שהם מלאי שקר, מלאי כסף, יש שם דברים שהם מאוד מאוד בוטים. זה שקר, כל הנושא הזה, אולי בין שני משפטים, כל הנושאים של האתרים המאוד מאוד לא צנועים, יש שם בן אדם אחד, זה לא זוגיות, זה לא שניים, זה אני והריגושים שאני נפגש איתם, וזוגיות זה בדיוק ההפך. כשמתחתן יש לך פה שניים, יש פה דינמיקה, והמעבר בין אחד לשניים הוא מעבר שהוא חלומי. אנחנו רוצים כולנו להגיע למקום היפה השלם הזה, ויש שלב בחיים שאני פשוט יכול להזיק בצורה שהיא לא תיאמן, רק על זה צריך להיערך באריכות, אבל נראה לי שהעסק לפחות הקריאת כיוון מובנת. בסדר? נתקדם. אלימות. היום הרבה הרבה מהמדיה, זה לא רק נושא של תכנים לא צנועים, אלא גם אלימות, כל מיני אתרים שפעם היה, לא יודע, יורים באיזה מישהו, תמונה קופצת, חלון נופל, היום הדברים הם מאוד מאוד בוטים, אני אראה לכם פה בהקשר הזה באמת רק סרטון קצר, אבל לפני זה, מישהו מכיר את המשחק הזה? לא מכירים אותו? הוא היה 7 שנים בוואלה ילדים. וואלה ילדים זה אתר שרוב ילדי ישראל נכנסים לשם, קוראים לדבר הזה מכות בבית אבות. מצחיק, מצחיק מאוד, אבל לא פשוט. אתה ילד המשחק, אבא בית של בית האבות, בסרטון הפתיחה מנהל המוסד מזמין אותך למשרדו, בית האבות צפוף מדי, יש כמה זקנים לא מכניסים לנו כסף, צריך לחסל אותם, כן? מכאן מתחיל החלק שלך, אתה מרביץ, מרסק מחלק גירופים בעידות כמו לפנתך, קשישים אמנם פורצים מבכי מתחילים על חייהם, כמובן זה לא משנה, זה רק עושה את העניין המגניב יותר, לא תפסיק להגיש מקלדת לכוון את הבריון עד שהזקן נתפח את נשמתו, כמו יופיע מצבה. עכשיו אותי, האדם שהיה הכי יקר בחיים שלי, זה הסבתא שלי, זכרונה לברכה. היא עברה דברים שלא יאמנו באמת בשואה האיומה. והדבר שאנחנו גדלנו עליו, משחר ילדותנו, זה היחס לאנשים המבוגרים. ילד שמתחנך
על פיצוץ. עכשיו זה, זה, זה סתם משחק פשוט בוואלה ילדים. 7 שנים לקח למחוקקים לנסות להוריד אותו, וגם זה היה בקושי גדול מאוד. זה, אם נפגשים, זאת אומרת, אני אומר, כל מי שיש לו אפשרות לבוא ליד האחים הקטנים שלו, תסתכלו, תציצו, תראו מה הוא רואה, מה הוא עושה. הדברים האלה מאוד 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 לא פשוטים. אני רוצה להראות, כן, סרטון קצר, מה קורה עם המשחקים. אולי חלקכם יותר בעניינים, אבל הדברים פשוט לא יאמנו, באמת לא יאמנו. זה מה של הפעם, כן? זה היום. אנחנו עדינים, עדינים. בסדר. טוב, נחסוך מכם. הדברים באמת מוטים. כן. מכירים, מכירים? טוב, לא קרה מקום אחד, לא קרה מקום אחד בשנתיים האחרונות. לא קרה מקום אחד בשנתיים האחרונות שהגעתי לקבוצה של בני נוער פלוס והם נשמחו מצחוק. אתה מגיע להורים ואתה מראה להם את המצגת והם כאילו happy three friends, בטח הם לומדים תורה ביחד. אני אומר, זה הדברים, אני אומר, ניגש אליי פעם, אה? טוב שלא תדע, זה לא משחק. ניגש אליי פעם תלמיד, אמר לי, תשמע, אתה מדבר עם הורים, הורים, בוא תראה משהו. אני אומר לכם, סרטונים, מי שלא ניסה, שלא ינסה. כל כך מזעזע, כל כך משחית הנפש, כל כך רע, כל כך דם, כל כך איכסה. אני אומר, ושם נמצאים, יש להם עשרות סרטונים שאנשים רק רואים שטויות בצחוקים בקטנה, אבל זה לא בקטנה בכלל, כי יצאו כבר מחקרים, לא צריך מחקרים בשביל זה, כן? ש-20 שנה באוניברסיטה, תחשבו מה הם עשו, חקרו והגיעו למסקנה כי ילדים ובני נוער שנוהגים לשחק משחקים במחשב אלימים, עושים תוקפנות בחיי היום. וואו, איזה חידוש, אתם היי, שיחקתם אותה. ברור שאם אתה כל יום יונח מדברים כאלה, תהפוך אותך להיות אדם מאוד אלים, GTA, מי שמכיר, משחקים אלימים. חברים יקרים, הדבר הזה הוא מאוד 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 מסובך, וכמובן הנושא הבא האחרון, ואני מזדרז מאוד, זה הסמארטפונים. שיגעו אותנו, השתלטו עלינו, גרמו לנו להיות מכורים, בסדר? צליקו להפסקה. אני אומר, מטורף מה שקורה, בסדר, יאיר לפיד מצייץ כל שנייה. בסדר, זה סתם, אפליקציה פשוטה, אומרים לגברת, את רוצה את ג'סטין ביבר? יאללה, מה אכפת לך? טוב, שימי תמונה שלך, תנשקי איתו, שלום לישראל, זה סגור, זה מחוק פה, אבל מדבר פה על כמה מיליון חברים שיש לו, בסדר? אז רוב הילדים, לא משנה, רוב הילדים לא נמצאים שם, נמצאים במקום אחר, גם פה, בסדר? כל כך הרבה לייקים הבן אדם הזה מקבל, וזה מה, יושבים כמה גאונים בכל העולם, ואנחנו ניזונים ברמת התרבות, העסק, זה הפארם, הגענו לפארם, היום זה כבר לא, זה פסה, יש לנו דברים הרבה הרבה יותר מתקדמים, זה כבר נובל בינתיים. טוב, אני לא מדבר רגע על נושא של החברות וירטואלית, יש אנשים שהם חיים בסרט, יש להם חברים, זה כזה מגוחך. אני תלמיד שבאמת היה לו המון חברים, הוא היה מסכן, לא היה לו הרבה חברים, בפייסבוק הוא מלא חברים, גילו לו מסיבת הפתעה, הגיעו 3. הוא, זה שארגן את המסיבה, ועוד אחד, זה גרם לו למשבר מאוד מאוד קשה, כי הוא היה בטוח שהוא באנרגיה, יש לו חברים, אבל הכל היה וירטואלי, לא אמיתי, השפעות בכלל לא פשוטות. וכמובן דבר אחרון שקשור לכולנו, נושא של התמכרות, האדם מקדיש לזה הרבה זמן, הוא עייף, טוב, חוסר מלימודים זה בלי קשר, שינוי סדרי עדיפויות, וכמובן אם אין לו מחשב הוא משתגע. אני אומר לכם, ההתמכרות, כרגע נעזוב את ההגדרה המדעית, זו מכה, תורה אנשים לא יכולים בלי זה, מדברים על 42 יום שאתה בודק את הפלאפון בלי קשר להודעה או אס-אמס או מייל שקיבלת, סתם אתה בודק 42 פעם ביום, זאת אומרת כמה פעמים בשעה, הפכנו להיות מחוברים למכשיר בזכות אותם גאונים שיושבים באמריקה ומצליחים במלאכתם.
ואתה חוזר הביתה אחרי יום עבודה, ואיפה הקשר לאישה, איפה הקשר לילדים, איפה הזמן איכות בשבילך, אתה יכול להשקיע בזה שעות על גבי שעות. ויינט, רוטר, כיפה, אנרג'י, ועוד פעם, כי אולי יתחדש משהו בוויינט, ועוד פעם, ועוד פעם, אולי יעשה איזה כתבה, אתה פותח עוד חלון, מה עם וואלה? זה בלי עולם של פייסבוק בכלל, זה סתם מתעדכן. עכשיו אתה אומר לעצמך, בונה, בעולם מודרני, חייב להתעדכן, משהו קורה בעולם, אז אתה רוצה במגזר, אז יש לך את כיפה, ויש לך את סרוגים, ויש לך את דתילי, ויש לך, אתה רוצה כאלה מקור בעולם החרדי, כיכר השבת, חדר חדרים, אתה סגור על כל הדברים. ומה קורה למחרת? אולי קרו דברים דרמטיים בעולם. הזמן שהולך לאיבוד, ואני אומר לכם, עוד בלי קשר לתוכן, ברוך השם אתה לא נכנס לאתרים שהם לא צנועים, אלימות לא מעניינת אותך, אתה אדם עדין נפש, אבל הזמן שהולך לאיבוד, החיבור למכשיר, פשוט דרמטי. במקרה יצא לי לפני שנכנסתי לפה, לשבת כמה דקות בבית המדרש של ישיבת הגולן. וגם על בית מדרשנו לא פסחה התופעה שהרבה פעמים אנחנו חייבים לבדוק, ברוך השם, לא עוד דבר, רק חדשות. כי לדעת, אולי בזמן שאני לומד עכשיו תורה, קורה פה איזה משהו דרמטי בעולם, ואני יכול... לראות על מה להתפלל. כן, על מה להתפלל, זה חשוב, נכון. להיות מחוברים. כתוב על האמוראים שהם התפעלו, ככה כתוב. בין העמודים והחלונות. זאת אומרת, הרב בן היה חשוב להיות שהתורה תהיה מחוברת לחיים, ולא רק בבית המדרש. אז אנחנו רוצים להיות מחוברים לא רק למה שקורה מחוץ לחלון, אלא לכל ההוויה. חייבים להתעדכן תוך כדי. יש מחיר, אני אומר לכם, לא, אני צוחק על זה, יש מחיר לא פשוט בעולם של זוגיות, בעולם של משפחה, בעולם של עבודת השם, בלי קשר לתוכן עוד. הנושא של ההתמכרות הוא פשוט לא יעלה לדעת. אני לא מדבר רגע על כיתות זין ח' ט' ששם זה פשוט, אתם לא מאמינים, אין זמן לספר לכם כמה סיפורים, אתם לא תאמינו לי, אז אני לא אספר לכם כי לא תאמינו לי, אבל זה דברים שלי, פשוט, אתם לא מאמינים מה קורה שם, פשוט לא מאמינים, טוב. איך הוא ספר לסיפור? לא, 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 עזוב אותך, עזוב, נו. זה באמת היה פה אחד במשטרה שהוא משהו. הוא מפחיד, הוא מפחיד, טק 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 טק, בום, זה משפיע בערך לכמה ימים, אחרי זה אתה אומר, לי זה לא יקרה, נכון? כי זה סטטיסטיקה, לא, אבל הוא צודק, טוב, יעננו, לא בשביל תמונה, פייסבוק, זה לא גיר ולוח, כן? זה לא גיר ולוח, זה לא יותר מורכבים, הלאה, המשך, לסיכום. מה קורה במדיה? סיכום. בטלה. בטלה. אנשים רעים, סיפורו של תום כמשל. תכנים, תכנים שליליים, אלימים. תכנים לא צנועים, אני עדין, כן? תכנים לא צנועים. התמכרות, בסדר? הצקות ברשת. זה, לא דיברנו על זה מספיק, אבל זה שיח תרבותי. החרמות. כל מיני תרבות הטוקבקים, דברים רדודים, פגיעות, זה דבר שרק על אנשים לצקות ברשת, לא אנשים רעים, לא איזה פדופיל שבא לפתות ילדה בת שלוש. סתם, אנשים נורמטיביים. תיכון זה חזק מאוד לעשות חרם, וסתם להציק מישהו ולהתנכל אליו. מי שמכיר את הסיפור של דוד אל מזרחי, כפר אדומים, ראיתם את הסיפור? ושציקו לו, התאבד, קיצור. אבל לא רק זה, גם אנשים מבוגרים יותר. תרבות טוקבק כל כך רדודה, כותב איזה רב גדול, פתאום איזה אחד שמיכל אין לו שבע שנות לימוד, מגיב כשווה בין שווים. הדברים קשים, טוב? וכמובן בעולם רוחני הכל שם מוחצן. כל מוחצנות, איך אני נראה, איך אני נראית, מה הפוסט שלי, מה הפרופיל שלי, כמה לייקים אני אקבל. מאוד, אנרגיה מאוד מאוד מוחצנת, האנרגיה כלפי חוץ ולא כלפי פנים. זה סיכום בקצרה. הלאה, המשכנו. טוב, עד כאן. התחזקנו, הקראנו את המצב בשטח, נעשה את שאר הערכים בזריזות, כי כבר 11:30 עוד מעט. השפעות השליליות, אני אומר אותן בזריזות רבה, לימודיות, נפשיות ורוחניות. לימודיות זה פשוט, כן? אתה לא יכול ללמוד, בסדר? עומד מורה, אני... טוב, זה ברור, אגב, זה מדע חשוב, בעמק הסיליקון, כל הגאוני מחשבים, כל ההייטקיסטים, הילדים שהם לא לומדים בבתי ספר עם מדיה מתקדמת, בסדר? מחברות, אפילו לא... כן, דברים הכי פשוטים,
נייר ועיפרון, אין להם מחשבים ניידים, הם מבינים טוב מאוד שהדברים האלה בעצם גורמים לנו פחות לחשוב ויותר להתעסק בריגושים. זה מידע מאוד מאוד משמעותי. בסדר, המחשבים חולקים את החשיבה היצירתית, אינטראקציה אנושית בין מרווח הקשב, מרחק שעשו אותו, מאוד מאוד חשוב. הייתה איזו גברת שתצפתה במשך הרבה זמן והגיעה למסקנה שהילדים משחקים מחשב, סמס, פייסבוק ובשעות הקטנות של הלילה. כמה הם לומדים, הדבר הזה הוא באמת לא משמעותי. כתבה לא מזמן בוויינט, מורה לתקשורת, תקשורת זה כאילו מדיה, כאילו סרטים, קטעים, עומד, אני מנסה להעביר שיעור, אני פשוט לא מצליח, סחטן על האפקט, הוא אומר, 35 תלמידים, 186 סנטימטר, אני לא מצליח, לא יכול עליהם. אני אומר לכם, פעם אמרו במכון הכשרת מורים שכל 14 דקות תעשה איזה סיפור, דיון, תקפות, תרקות, קשה להם להחזיק מחשבה. האם עד הכל 3 דקות צריך להיות ליצן החצר, פסיכולוג, חוג דרמה. הקשב הוא פשוט מטורף. עכשיו גם כשאני לוקח להם את הפלאפון, אני בא מהרצאה, עושה קופסה, שים את הפלאפונים פה, אז כל השיעור הם יוצאים איתך, אבל האנרגיה שלהם כאילו, מה קורה שם? מה קורה בקופסה? אתה אומר להם להכניס את זה לתיק, את הפלאפונים, אז יש להם פתאום משהו בחילוף חומרים בגוף, עובד יותר מהר, והם צריכים כל שתי דקות לצאת לשירותים עם הפלאפון, ואני אומר, משהו פה קורה, זה פשוט לא יאמן, וצריכים לדעת שברמה הלימודית מאוד מאוד קשה, מחקר עשו את זה סחיפה, 94% אתם יודעים שם דורכים יותר מהחשבון, 6% כנראה הפלאפון מתקלקל, זה מה שקרה להם, זאת אומרת, זה פשוט מה שקורה, אגב זה קורה גם מי שהיה לו באקדמיה, מי שהיה באוניברסיטה, הנתונים לא שונים בהרבה, הדברים קשים. טוב, השפעות נפשיות זה לדעתי הכי חשוב, או לפני הרוחניות. מה זה גורם לנו? א', מציאות בין דיון וירטואליזם, נקודה מאוד חשובה גם לנו. בסדר, אני חושב שמה שקורה שם, בעצם קורה גם בחיים, זה לא בדיוק נכון. א', מה שאני רואה שם הוא עולם דמיוני, שאני בא לחיים, אני צריך לעבוד קשה. אין קשר במחשב בין עבודה לבין תוצאה. אין שם אזורים בדימה בירינה וקצור, אין דבר כזה. אתה מתחיל טיול, אתה מתחיל למשחק, פתאום נופל לך כוכב שהוא פעם הביאו לך 50 נקודות, היום כוכב שהוא 300,000 נקודות. אתה הולך, אתה ממשיך. נפסלת, פעם מה קרה שנפסלת? התחלת מחדש, game over, התחלת חדש, מה היום? הוא ממשיך מאותו מקום שהוא הפסיד. אז ממשיך הלאה, אותו משחק, 8 שעות. עכשיו פעם ראית סדרה בטלוויזיה, בהנחה שהייתה באמת סדרה שהיא מתאימה לרוח ישראל סבא, ומה קרה אחרי שהסדרה נגמרה? היית צריך לחכות שבוע, היה הוא מוריד 30 סדרות, ורואה את זה ביומיים, שום תחילת סיפוקים, שום יכולת להמתין, וואלה, החיים לא עובדים בצורה כזאת. באיזה סדרה ראיתם שם אישה בהיריון? אין דברים כאלה בסדרות. ואם אישה בהיריון, אז היא אף פעם לא מחליפה את החיתול לילד הקטן שלה, כי אין שם ילדות או ילדים שעושים את צרכיהם, כי זה לא דבר שהוא כזה אטרקטיבי, וגם האבא לא מחליף שם את החיתול, קל וחומר. קיצור, אני אומר, העולם שם הוא לא אומר שזה, אבל כל כך פלסטי, כל כך דמיוני, כל כך וירטואלי, ומה זה עושה לנו? אנחנו בטוחים, ברמת הריגוש אפילו, בום בום, אין לך זמן, עד שהחלון נפתח, אתה פותח עוד חלון, כל הזמן אנרגיה, כשאתה מגיע לחיים, החוקיות היא שונה לגמרי, ואנשים פה מתבלבלים, צריכים לדעת את זה, המעבר בין העולם הווירטואלי לעולם הממשי, הוא מעבר שהוא מאוד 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 קשה, נפגש בהשלכות, מורכבות רגשית, בטח, שם הכל טוב, הכל יפה, ואם משהו לא טוב, אז ניקח משחק חדש. בעולם זה לא עובד בצורה כזאת, כמו שאמרתי, 45 פעמים אדם בודק את הפלאפון ביום, הוא ממש קבול לזה, כל הזמן מחובר לזה, הוא לא נמצא איתך, הוא כן נמצא איתך, הוא נמצא עם העולם, לא נמצא עם העולם. קטסטרופה. טוב, אומר דוקטור תמיר ליאון, שבירת הקבוצה החברתית, מיידיות, כאן ועכשיו, אי אפשר לדחות סיפוקים, שתחילות פסיביות, חוסר גבולות, קושי בריכוז, ונתקים. מה זה נתקים? מה זה נתקים? אני איתך אבל לא איתך, כי יש לי אס-אמס. אני איתך אבל יש לי מייל. האבא חזר מוקדם מהעבודה, יהיה עם הילדים, אבל בעצם הוא עזב את המשרד, אבל הוא הביא את המשרד איתו ביחד. כתבה חשובה מאוד בכלכליסט לפני 4 חודשים, דיברה על זה שהילדים היום מושפעים מהקשר של ההורים אליהם. זאת אומרת שהם קולטים שההורים לא באמת איתם. כי זה רק טלפון ורק פלאפון ורק משהו אחרון, ובעצם אני נמצא איתו ואני לא נמצא איתו, אני נמצא כאן ואני לא נמצא כאן, נקודה שהיא מאוד מאוד משמעותית. וכמובן
שיח אלים ומנוכר ככל כאן, עכשיו, חזק, בוטה, דברים שהם מאוד מאוד חשובים, התמכרויות, בסדר, לא נקרא הכל, כלכליסט, ויינט ושאר חבורתם. והדבר האחרון, כל מה שאמרתי עכשיו הוא נכון לכל העולם הרחב בין יפן לאיראן עיראק. אנחנו בבית מדרש, מדברים על עולם רוחני, רוצים לבנות אצלנו עולם פנימי שמחובר לעבודת השם. ההשפעות הרוחניות הן מאוד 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 קשות, אדם נמצא במקומות מאוד מאוד לא צנועים. איך אחרי זה, הדיאלקטיקה, המתח הזה בין רצון להיות קרוב להשם לבין דברים שמושכים אותי למטה, יש לו מחירים מאוד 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 לא פשוטים. ותראו הרבה פעמים איך נראה דף גמרא, ופה אני עדין, לא סתם בן צורר מורה, סחתן על השנינות, אבל בעצם הוא לומד תורה, אבל ברקע הוא נפגש עם כל כך הרבה דברים שהם בעייתיים. איך אפשר ככה? איך אפשר ככה? לכן אני אומר, גם בתוך בית המדרש וגם בתוך עולם של קודש צריך לדעת לנהל את הדברים בצורה שהיא מאוד מאוד חכמה ונכונה. נתקדם, המענה. ראינו שהמצב לא פשוט, ראינו שהשפעות שהן לא פשוטות. בואו נדבר על מענה חינוכי, כי אנחנו בסופו של דבר רוצים לעשות עם משהו פרקטי בידיים ולא ללכת מתוסכלים, בכלל לא טוב להיות מתוסכלים בלי קשר. טוב, איך פותרים את זה? אז יאללה, צוות הישיבה? אם היינו ישיבה תיכונית גם אז אולי, אבל גם לא. הרמים לא, מה? כל אחד בונה את ביתו, כל אחד יש לו אחריות לחיים שלו, אנחנו אנשים מבוגרים. ההורים, ראינו כמה הם רלוונטיים לסיפור, בסדר? לא הם הכתובת. אנחנו, מסתבר שכן. קודם כל אני אומר, הנושא של המודות זה, טוב, כתבה להורים, ההורים מאפשרים בלי הגבלה, הם לא מגלים עניין, לכן, מה כן אפשר לעשות? פעם אחת אחת הרצאות, אני רואה איזה מישהו אחד יושב כל הרצאה והוא דרוך, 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 באתי לסוף הרצאה, אמרתי לו, מה הסיפור שלך? תגיד לי, מה אתה הלחוץ? מה, תבוא, תרפא, יצאת מהבית, ערב נחמד, שלך, מה אתה? זה... אומר לי, כל הרצאה אני מחפש, מתי כבר אתה שולף את הטריק, את העיצה, את השפן והכל, ואני אומר, תקשיב, אין שפנים ואין קובעים, העסק מורכב, העסק מסובך, הוא דורש עבודה. אני אומר, גם פה, אין לנו באמת, אין לנו באמת איזה נוסחת קסם. אם הייתה נוסחת קסם, תאמין לי, כבר הייתם יודעים אותה מזמן. יש עבודת השם. החקלאי, עבודת השם שלנו, הוא מאמין בך אלמים וזורע, שם את הזרע באדמה, צומח לו עץ. הוא מאמין בקדוש ברוך הוא שייתן גשם וישקה. עבודת השם של איש העסקים זה שהוא לא מעלים מס ומשא ומתנו באמונה, והוא ישר דרך. ושלנו כרגע, בשלב הזה של החיים שלנו, עבודת השם שלנו זה באמת לדעת, להתגבר, להגיע לאיזון שהוא נכון מאוד מאוד מאוד, ולדעת איך אנחנו יודעים להיות אחראים, כי תוכנת צינון וזמן גלישה במיקום המחשב זה פסה כבר. האם אני יודע לשלוט או שאני סמרטוט? האם אני מוביל או שאני מובל? וזה עניין חינוכי ממעלה ראשונה. אומר הרב קוק בזריזות רבה, גבורה מיוחדת היא גבורתם של ישראל. יש שני סוגי גבורה. יש גבורה כללית של צבא, שוויץ, צרפת, אמרנו איראן, עיראק וגם סוריה. הם גיבורים בדרכם. יש גבורה שהיא אחרת, שזה הנשמה האלוקית, הרוח הציל של אדם שבחרפש את הגוף ואת העבודה, המרגסות והסוערות. זאת הגבורה הזורה לישראל הנאותה ליסוד המוסר הטוב והרמת דרכו של אדם ביתרונו מן הבהמה. האם אני יכול לשלוט או האם אני לא יכול לשלוט? מכירים את מבחן המרשמלו? לא מכירים אותו, אני אראה לכם בזריזות רבה ו... תתחיל לצלם. תתלו את זה. מחקר חשוב מאוד, שנערך 30 שנה. ילדים, אמרו להם, קחו מרשמלו, אם חיכיתם רבע שעה, תקבלו עוד אחד. 300 ילדים, בריטניה. אמריקה, סליחה. התעללות, ממש. מחקר מדהים, מדהים. תספר לו לא שיהיה. I'm sorry.
הם תאומים, כן? זה פשוט קריטי. שליש מהילדים אכלו מיד, כמו הגברת הנכבדה שבסוף. מה לעשות? שליש התאפקו 10 דקות, 12 דקות, שליש הצליחו. בדקו במשך 30 שנה, 3, 13, 23, 33, 5 פרמטרים. הצלחה בחברה, בלימודים, בזוגיות למי שהתחתן, דיאטה, לא דיאטה. הגיעו לתוצאות מובהקות, לטלטל את עולם המחקר. מעל 90% זה היה משהו ממש מובהק. כל מי שהצליח לדחות סיפוקים, בכל פרמטר שבדקו אותו בחיים, הוא הגיע למקומות הרבה יותר מרשימים. ואז הם הגיעו למסקנה, המחקר, שדחיית סיפוקים זה כוח. אתה רוצה עכשיו הכל ברגע זה, והתורה אומרת לך רגע, זה לא. תמור לעיניים, תמור לידיים, תמור לעצמך. תחשבו איזה דבר מרתק, זה שילד קטן, בן שנתיים, שנה וחצי, שנתיים, מביאים לו שוקולד. והדבר הכי טבעי בעולם, שידחוף את זה לפה, ואז אתה אומר לו, רגע, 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 רגע. ברוך. אתה, עכשיו זה סוג של תרגולת לתחיית סיפוקים שהוא זה כל כך עמוק, אבל אני אומר, אבל גם בלי קשר להדרכות שהכל נהיה מדברו, יש משהו מאוד עמוק, ואני חושב שאם אנחנו יודעים שתחיית סיפוקים זה כוח, אז זה ייתן לנו באמת יכולת להתגבר על דברים שהם לא מובנים מאליהם, כן. כן. אני חושב שאני, כאילו, גם מביא את המחקר הזה לילד בן 3, אני חושב אז אתה אומר שבעצם הסיפור, התחיית סיפוקים הוא דבר טבעי באדם. שאלה מאוד. שאלה מעולה. לא נעשה מחקר עד כמה התחיית סיפוקים זה דבר שהוא נרכש, עד כמה אפשר לעבוד על זה. אבל ברור שככל שאדם יהיה יותר מודע לזה שהתחיית סיפוקים זה כוח, וזה דבר שאפשר לתרגל אותו. בסדר? אגב, שאלו אותם, את השליש שהצליחו, איך הצלחתם? מה אתם חושבים? מה הניע אותם להצליח? מה? פרס? אבל כולם רצו את הפרס, גם הגברת הנכבדה גם רצתה את הפרס. וזה היה מקום, הפרס היה מניע, שיודעים היה מניע מספר אחד? הם אמרו דבר מרתק, הם אמרו, לא באנו במגע עם המרשמלו, שמנו אותו בצד, עצמנו עיניים, למה הדבר דומה? אדם רוצה לעשות דיאטה, פותח את הארון של המטבח, נופלים לו משם 500 מקופלות, וכיף כיף ופסק זמן, ווואלה איך הוא יכול? כל מי שרוצה דיאטה צריך שהסביבה תהיה סטרילית, פותח את הארון, קופץ עליו איזה גזר, אתה מקרח, פתאום צנון, חתוכה, פותחת, מגירה, כרוב חתוך, טק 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 טק, שאלה מי יעשה את זה, אבל זה, עכשיו, תבינו את האנלוגיה אלינו, מה זה תחילת, איך אפשר לדחות סיפוקים, אנלוגיה אלינו, אל תבוא במגע עם האובייקט,
השנה עשיתי סקר בין, לימדתי כיתה י"א, שלוש כיתות, אמרתי להם, תגידו, מה העצות הכי טובות להתמודד עם הדברים האלה? אמרו לי דברים מדהימים, אבל חלק מהדברים שאמרו לי, לא אחד ולא שניים, אנחנו יודעים איפה הכי קשה לנו, איפה אנחנו נופלים הכי הרבה, ולפני שאנחנו באים לנפילה, אנחנו מונעים את הסיטואציה, זה מחכם לדבון, זה מכניס את עצמו לסיטואציה, שהשני לא יכול יוצא ממנה. קיצור, הוא אומר, אני יודע שהנפילות שלי בשתיים בערב שם שלו בבית. אז אם אני אדליק את המחשב באותה שעה, אני יודע שאני איפול. החוכמה שלי לא להדליק אותו. אחד אמר לי, אני נכנס לשירותים, קבוע שם יש לי נפילות. אז אני לוקח את הפלאפון לשם. מה החלטתי? אני לוקח את הפלאפון. כאילו, אני יודע שאם אני אגיע לסיטואציה, אני צריך כוחות של אריה. ואני כולה חתולה קטנה, אז אני לא אגיע לסיטואציה ואני אפול בה, אלא מראש אני מזהה איפה אני יכול להתגבר. אני אומר לכם, זה אחת העצות הכי חשובות שיש. אייף לזהות איפה אפשר ליפול. שאלה שאדם ישאל את עצמו, באמת, האם אני מוביל או האם אני מובל? מה כן ניתן לעשות? לא באתי לאש, אני אומר לכם, ככל שאדם ממלא את החיים שלו בדברים משמעותיים, בטח לימוד תורה, עוד בין הזמנים, חסד, אפילו ספורט, רוב הנפילות מגיעות מזה שלאדם יש חוסר מעש, בטלה, אומרת המשנה, בטלה מביאה לידי זימה. למה? כי יצר העריות זה יצר של הוספת חיים. והבטלה זה חוסר הופעת חיים. לכן הפתרון הכי טוב בין הזמנים, לעשות דברים, לא להיות לרגע עם עצמנו ולבזבז את הזמן ולשאול איך אני מעביר את היום, כי מהר מאוד זה יכול לגרום לי לעשות כל מיני שטויות. לכן צריך כל הזמן, אני אומר, גם למוסדות חינוך וגם למשפחה. משפחה צריכה להיות מקום שאנשים עסוקים שם, שיש שם חיים, בטח בחופש. לא יכול להיות מצב כזה שיש בטלה, כי בטלה מוציאה את האנרגיה השלילית שיש לנו, נקודה מאוד חשובה. ולכן, כשאני בתוך בית המדרש ואני לומד, יש לי חברות ויש לי סדר, זה עדיין קשה, אבל יש לי הרבה כוחות חיוב שמעצימים את זה. כשאני בבית זה הרבה יותר קשה, לכן סדר יום זה דבר שהוא א' ב', אני קם בבוקר ואני מתפעל, אני קובע חברות, ואחרי זה אני הולך לזה. העיקר שאדם לא יישב עם עצמו לבד, כי זה גורם לאנרגיה מאוד מאוד לא טובה. והכי חשוב, אדם צריך באמת להאמין בכוחות שלו ולא להתייאש, למרות כל מה שאמרנו. נחזור איתכם את הסרטון הזה. סיכום, ראינו את חמשת הפעימות, ראינו למה חשוב מאוד לעסוק בייחוד לבני הנוער, כי בני נוער הרבה יותר אינטנסיביים. ראינו את זה מאוד בסמארטפונים, מבית התוכן, מבית הקשר החזק למכשירים, התמכרות, צריכים להצביע על כיוון חינוכי, למלא את החלל, גבורה ואין ייאוש. הכי חשוב שלא לטמון את הראש באדמה. משפט אחרון, ובזה אנחנו חותמים, ומי שרוצה יישאר לשאלות. תראו, אפשר לצאת מהרצאה כזאת עם יואשים, להגיד איזה עולם מסובך. אני מגיע הפעמים לצוותי הורים, צוותי מורים, מסתכלים עליך בעיניים כאילו, אין סיכוי, מה, מיואשים, זה יותר מהיר מאיתנו, טכנולוגיה. אני אומר, אנחנו צריכים להאמין בכוחותינו, לדעת שבידינו הדבר, ואם הניסיונות גדולים, אז גם אנחנו אנשים גדולים. פשט למדני, נותן שלג קצמר, כפור כאפר יפזר. המצודות מסביבים במקום, הקדוש נותן שלג לבן כמו הצמר, וכפור כמו אפר. אומרים בחסידות, בעל האמרה אמת אומר דבר מרתק, הוא אומר, הקדוש ברוך הוא נותן שלג בעולם כמידת הצמר שישנו. יש איזון. הוא לא הביא הרבה שלג אם אין מספיק צמר, אז אנשים יקפאו. הוא לא הביא כפור אם אין מספיק אפר של תנור לחמם את הכפור. אם הקדוש ברוך הוא הביא אתגר כזה גדול, אז ברור שהוא ברא אותנו עם כוחות עצומים ומדהימים, ולכן האחריות עוברת אלינו. ואני אומר הרבה פעמים, אספר לכם סיפורים, אבל כל כך הרבה נתקע עם בני נוער שיש להם ייאוש וכעס ועצבות, הם לא מאמינים בעצמם, הם מתוסכלים, הם מתחפרים. פה צריך אמונה מאוד מאוד פשוטה, צריך לדעת שתמיד אדם יכול לתקן בכל שלב, בכל עת. נספר אולי לפני הסיום סיפור אחרון, בזה אנחנו חותמים, מי שיש לו רצון לשאול שאלות שישאר אחרי זה, לא לבטל את כולם. לפני הרבה שנים, 10 שנים, ניגשתי לבחור בכיתה י"ב, נדבר איתכם על שבועיים לפני פסח, צריך לדחות גיוס, הבן אדם, בחור, מדהים, באמת, עדי נפש, מדהים, ירא שמיים, תורני, אני ניגש אליו, אני עושה לו, מה אתה עושה שנה הבאה? אז הוא לא מישיר מבט, זה מתכון עצמי, מרכין ראש, ממלמל משהו, ואומר לי, עתיד, לא הבנתי, אין לו צבא. אתה יודע, אתה הולך לצבא, אז תגיד צבא, אנחנו אוהבים את צבא הגנה לישראל. הוא אומר לי, אני לא רוצה. הוא אומר לי, אבל אני לא רוצה, אם אתה לא רוצה,
אז למה אתה הולך? כאילו, תסביר את עצמך. ואז הוא אמר לי משפט, אם היית יודע מה עשיתי, או במה נפלתי, אז גם אתה היית יודע שאין לי סיכוי. הוא אמר משפט כל כך חריף, אתם מבינים? הוא אמר, עולם הבא אין לי. כתוב בספרים שעבוד לי. אבל אני רוצה להיות קרוב לקדוש ברוך הוא, ואני צמא לדבר השם, אבל אני לא יכול. אז עולם הבא אין לי, מה, נדחה גיוס? הקדוש ברוך הוא לא רוצה אותי, עולם התורה לא רוצה אותי, עבוד לי, כך כתוב בספרים. אז עולם הזה יהיה לי, אז אני אלך לצבא, ואדם קרוע. אמרתי לו, אתה יכול לחזור בתשובה? אמרתי לו, אני לא יכול לחזור בתשובה. אמרתי לו, אתה יכול לחזור בתשובה? אמרתי לו, אני לא יכול לחזור בתשובה. אמרתי לו, טוב, בוא נריב. אני אגיד שאתה יכול לחזור בתשובה? תגיד לי שאני לא יכול לחזור בתשובה. ונראה מי ישבר ראשון. אומר לי, אתה יכול לחתום על זה? אמרתי, אני יכול לחתום, חכה. לקחתי דף, אמרתי לו, אתה רוצה לחזור בתשובה? באמת, מכל הלב, אותו קרוב לקדוש ברוך הוא, אומר לי, כן. כתבתי, קרוב השם לכל קוריו, לכל אשר יקראו באמת. עכשיו, מי שמפלפל בצורה למדנית, כתוב פה פעמיים קול. קרוב השם לכל קוריו. אתה לא מאמין? לא תפסת? לכל אשר יקראו באמת, באמת זה ככה. ואל תגידו לי עכשיו, זה ריבוי אחרי ריבוי, בא למעט, תעזבו אותך עכשיו. אל תתפלפלו, אל תהרסו את התיאוריה עכשיו. קרוב השם לכל קוריו, לכל אשר יקראו באמת, אתה יכול לחזור בתשובה. שלא אני אספר לכם את זה, כי יש הפי אנד, ברוך השם, היום אחרי 10 שנים, הוא הולך לישיבה מעולה, אגב, הוא מימן לעצמו את הלימודים. קיצור, הלך לצבא, משהו מאוד משמעותי, חזר אחרי זה, הוא בן תורה, נשוי באושר ועושר, בית של, באמת של קודש, והוא יכל להתפספס על נקודה קטנה, כי הוא לא האמין ביכולת שלו לתקן, ואני אומר חד וחלק, כל מי שנמצא, או ימצא, או היה נמצא באיזה בלבלה, בסדר. הקדוש ברוך הוא מאמין בנו, אנחנו מאמינים בעצמנו, תמיד יכולים לחזק. זה היה אחד הסיפורים, אני חייב להגיד לכם, שגרם לי, אולי הסיפור שגרם לי, כן לכתוב את הספר. כי אמיתות פשוטות כמו היכולת של האדם והאחריות שלו על התיקון, פשוט אנשים לא ידעו אותו. ולכן זה דבר שבאמת גרם לי לעשות אותו, והכי חשוב שלא נחלש ונהיה באמת במקום טוב, מוצלח. ובעזרת השם נעשה ונצליח, חזק וברוך.